קיבלתי וידאו. נצלם, זהו. טריוס, טק וואן, טריוס. 1999, עוד מעט הספנות. מלא נבי שוויב. לשחק עם ההגה דבר כזה, לשחק עם ההגה. אם הוא פרפר, לשחק עם ההגה. רגוע, אתה עולה יופי. יש לו צמיגים טובים, הנהג על הפנים. תלם גם אותך. שלא יהיה פדיחות. חיוך על הפנים, חיוך, חיוך על הפנים. איזה חיוך. עולה, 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 גם לנקוזור עולה. חי בסרט הטירנו. חיוך על הפנים, חיוך. זה ג'יפ עלה למעלה. שנייה אחת, אתה מסודר, מצולם, סרט תדמית. אורי יריבי, יאללה, רויבי. איך אני אוהב את הרעש על הלנקוז, איך אני אוהב את הרעש. חיוך על הפנים, חלון פתוח. איזה חיוך, איזה חיוך. איזה חיוך על הפנים. לנקוזר 2005, יפה. יופי, כל הכבוד. עוד הצלבה אחת. יופי, הלוקרים עובדים טוב.